חברים, קוראים לי אורן מערוץ רילס מודי, והיום אני לא בבית שלי. זה קורה פעם באלף שנים, זה יותר נדיר מליקוי חווה. זה אומר רק דבר אחד, זה אומר שהיום אנחנו נפטרים מהשורשים! וצובעים את השיער לצבע חדש. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה שתכתבו לי למטה מה צבע השיער שלכם עכשיו. ואני שכמו שאתם רואים, צבע השיער שלי כרגע לא מוגדר. הסיבה שאני מבקשת מכם להגיב את הדברים האלה היא בגלל שככה אתם עוזרים לי להפיץ את הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים. כל תגובה שלכם עוזרת לי בטירוף. לא יכולה להודות לכם מספיק. אם אתם בוחרים להגיב, אם אתם בוחרים לתת לייק, ואתם בוחרים לשתף, או אפילו לצפות בפרסומת עד הסוף, כל כך עוזר לי. אין לכם מושג כמה. אוקיי, אתם לא מבינים כמה אני מתרגשת? אתם לא מבינים. היום אנחנו הולכים לצבוע את השיער שלי. אני כמובן לא מספרת לכם למה אנחנו צובעים, אני גם לא הכי יודעת למה אנחנו צובעים. כמו שאתם רואים, יש לי שורשאז' בקטנה. הפעם האחרונה שצבענו את השיער זה היה לסגול ובבית. אז עבר קצת זמן, השיער שלי התנהג מאוד יפה וגדל. ואנחנו הגענו למספרת מישל מרסיה בתל אביב, בן יהודה 209, כדי לצבוע את השיער. זו המספרה האהובה עליי, זו המספרה היחידה שלי. ואני סומכת על כל אנשי הצוות שם, 100%. בעיקר על ארץ הספר הראשי, שהוא גם יותר מספר כבר, הוא באמת חבר. אז אני סופר מתרגשת לעשות את התהליך הזה היום ביחד איתכם. אני מקווה שאנחנו נאהב את התוצאה, ובואו נתחיל. שהשורשים יתבהרו, אני מאוד מקווה שהם יתנהגו יפה, תבואו גם בשבילי, בואו נתפלל, אמן, יאללה. שוב פעם עם חומר, רק על האזורים שצריכים עוד הבהרה. ככה הם ממש מצמצמים את הנזק. אז אנחנו עכשיו הולכים לעשות את הסיבוב הזה. אני הולכת לשבת בשמש, אני מחכה לאוכל שלי, ואני אחזור אתכם.
יום אחרי, אחרי שצבעתי. נו, כל פעם שאני צובעת, אז אתם יודעים, אני עושה את הסטורים בשחור לבן וזה, ואני לא רוצה להראות לכם את הצבע עד שאנחנו לא עושים את הסרטון. אני כאילו, בגלל זה אני ממש ממש רוצה לערוך את הסרטונים האלה תמיד מהר, כדי שאני לא אשמור את זה בסוד מכם הרבה זמן, אני רוצה להראות לכם כמו שאתם רוצים לראות. כאילו, אני לא אוהבת לעשות סטורים בשחור לבן, בואו. קיצור, אני יוצאת מארז אתמול, ואז הם מסמסים לי, אומרים לי, שומעת, שכחת את המצלמה! חזרתי לפה היום לקחת את המצלמה, ועכשיו אני סוף כל סוף אוכל לערוך את זה, אבל זה יפה השיער שלי! היי, אוקיי, אז קבלו קטע הזוי. מה קורה איתי? אני לא יודעת איפה החצובה שלי! קודם שכחתי את המצלמה שלי, עכשיו אין לי מושג איפה החצובה שלי, ואפשר לחשוב, כאילו, זה למה אני לא יוצאת מהבית? זה למה אני אף פעם לא יוצאת מהבית? זה למה? איפה החצובה שלי? אם מישהו מצא חצובה בתל אביב, היא שלי. איך אני אעשה מסרטונים? אני מחזיקה את זה בידיים עכשיו, הכל רועד. בואו נעבור לענייננו, השיער, השיער. מילות הסיכום שלי על השיער. אז אנחנו רצינו לעשות באמת צבע שיער פסטלי ורוד, אני רוצה לעשות את זה כבר המון המון זמן. והיה עם שיער פסטלי, שנורא קשה להגיע לזה. כמעט בלתי אפשרי להגיע לזה. זה נורא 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 קשה. ניסיתי כל כך הרבה פעמים לבד על פאות. כאילו נכנעתי, אמרתי לעצמי, טוב, אין... ייי, חצובה באוטו! ייי! לא שכחתי, אני לא הבנתי את החצובה. באמת כבר באיזשהו מקום נכנעתי ואמרתי, טוב, צבע שיער פסטלי זה לא משהו שיקרה. אבל אז, אחרי שצבעתי את השיער לסגול פסטלי, ארז הוא זה שעשה לי את החמצון לפני זה. השיער שלי היה ממש ממש מין בלונד סופר בהיר, כמעט לבן. ארז עשה לי את זה כשצבענו את השיער לסגול. רק בזכות זה שהשיער היה כל כך בלונדיני, כל כך בהיר, כל כך אחיד, השיער יכל להיות כל כך סגול בהיר. אז אמרתי, טוב, אם ארז יכול לעשות את זה, אז ארז יכול לעשות את זה. אז בואו נתפרע ובואו נלך על ורוד. עוד פסטלי, השיער שלי כאילו נראה הללויה, הוא נראה מבריק, הוא רך, הוא נעים, אתם לא מבינים, אתם כאילו באמת לא מאמינים איך השיער שלי מרגיש אחרי שאני יוצאת מארז. מיכל זאת שעשתה לי את השיער, שהיא באמת מדהימה, מטורפת, כאילו קבעת את השיער הכי יפה בעולם, ואני באמת בחיים שלי לא חשבתי שאני אוכל להגיע לצבע המושלם הזה, זה באמת הדבר הכי יפה שראיתי. שוב אני אומרת לכם, כמו בכל פעם, אם אתם חושבים על ללכת לאיזשהו ספר ואתם מחפשים את ההמלצה שלי, כמובן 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 שאני ממליצה לכם ללכת לארז, אתם רואים, אני כל פעם יוצאת מרוצה בטירוף, התוצאות הן מדהימות. בלי קשר, רציתי גם להגיד תודה לארז, למספרת מישל מרסיה, למיכל, לאיילת, לכולם שם בייסיקלי, שפשוט תמיד מגשימים לי את החלומות, וזה כל כך לא מובן מאליו, וזה כל כך מדהים, ואני נעשרה תודה. האם יש לי עוד משהו שאני רוצה להגיד לכם? אל תשכחו להירשם לערוץ, אם עדיין לא נרשמתם, וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות ממני כל פעם שעולה סרטון חדש. אם אנחנו כבר בסוף הסרטון, אז אני אתן לכם עדכון קטן לגבי יוטיוב. יוטיוב מעבירים עכשיו כל מיני חוקים חדשים. כל סרטון שאני עושה זה נהיה רק יותר ויותר גרוע, ובאמת כאילו כל סרטון שיוצא אז יש התפתחויות חדשות, אז אני ממשיכה לעדכן אתכם. יוטיוב מוצאים כל מיני חוקים חדשים בגלל שהיה להם כל מיני דברים שלהם שלא קשורים אלינו היוצרים, אבל בסופו של דבר הדברים האלה פוגעים בנו היוצרים. אז אם אתם אוהבים אותי ואתם לא מקבלים ממני התראה הרבה זמן על סרטון, תלכו לערוץ שלי מיוזמתכם, תבדקו, אולי עשיתי סרטון חדש, תפעילו את הפעמון. אתם יכולים ויש לכם זמן ובא לכם לפרגן, תצפו פרסומות לא רק שלי אלא של כל היוצרים שאתם אוהבים, כי זה באמת יעזור. אנחנו בתקופה קשה עכשיו ביוטיוב, וזה יכול באמת ממש ממש לעזור לאנשים, הפרנסה של חלק מאיתנו, ואם לא יהיה כסף אז היוטיוברים שמתפרנסים רק מזה לא יהיו מסכנים וזה, ולא יהיה להם אוכל, ואני לא מנסה לעשות איזושהי מניפולציה של אני אהיה הומלסית ברחוב. לא, אנחנו פשוט כנראה נצטרך לקחת גם עבודה נוספת על היוטיוב, אז יהיה לנו הרבה פחות זמן לייצר לכם יוטיוב, וחלום שלי תמיד הוא פשוט לייצר את התוכן שאני אוהבת ולהמשיך לעשות את זה, וזה בזמן האחרון נהיה מאוד מאוד קשה. עד שאנחנו נעבור את זה, אין לי ספק שנעבור את זה. גם אם אני צריך לקחת עבודה אחרת ו... פחות לעלות ביוטיוב, זה יהיה רק זמני עד שהיוטיוב יסתדר. יסתדר על עצמו, ייסגר על עצמו, אני אחזור אליכם, אבל בכל מקרה, כרגע יש תקופה. אם בא לכם, לא רק לי, אם בא לכם באופן כללי לפרגן למישהו, תצפו לו בפרסומת עד הסוף. אם אתם אוהבים את היוצר תוכן הזה, תצפו בפרסומות שלהם. פקה פקה פקה. נופל לי הרינג לייט! אוי מה! שנייה! אומייגאד, אומייגאד. תגידו לי מה אהבתם את הצבע החדש ומה הצבע הבא שאני צריכה לעשות. אני אוהבת אתכם מלא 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 מלא. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!